שלום לכולם, מדבר דן, בעלה של שוביה, הבת של סבא מנחם. אני ואשתי שוביה, יצא לנו כמובן הרבה מדברים מאז הפטירה על סבא, על כל מיני דברים, דברים שמרגישים, מנסים להקל את כל העניין. ואחרי ההזכרה שהייתה שבוע שעבר, דיברנו למחרת בבוקר הרבה, והרגשנו שיש נקודה שחסרה, שהרגשנו שסבא היה רוצה שנדבר, גם אנחנו נביא את הנקודה הזאת. זו נקודה שהיא באה לידי ביטוי הרבה מולנו, גם בנוכחות אחרים, ואנחנו, היה לנו קשר חזק איתה. וזה עוד חלק בתוך הפאזל הגדול הזה של התמונה שנקראת הרב מנחם, הרב פרומן, סבא מנחם. שכל אחד באמת, מי שמנסה להתחקות אחרי הפאזל הזה, אז באמת יש לו חלקים רבים ומגוונים. יש חלק אחד שהרגשנו שמאוד שייך לנו, מאוד היה קשור אלינו, והוא מאוד מאוד חסר, לא בא לידי ביטוי כמעט, לא בשבעה וגם לא בשאר הדברים שהיה עד עכשיו, מה שהיה. אז רצינו להקליט את זה, לדבר על זה כמה דקות, ולפרסם את זה למי שמעוניין ואכפת לו, ובאמת מנסה לאתר את כל חלקי הפאזל השונים, אז אנחנו במתנה רוצים לתת עוד חלק אחד. אני אתחיל בעצם זה כמה סיפורים וכמה נקודות, שדרכם ננסה להגיד ממש כמה מילים על הנקודה הזאת, על החלק הזה בפאזל, ששוב פעם לא בא לדחות חלקים אחרים, אבל הוא חלק מאוד מיוחד, והוא היה מאוד, לדעתנו, יסודי, בפרט בתקופת המחלה ובשנתיים וחצי האחרונות של החיים של סבא. אז סיפור אחד, שכולם מכירים את הספודיק, הכובע מצמר, הכובע מהפרווה הלבנה שסבא היה הולך איתו להרבה מקומות. אז באמת סבא היה הולך עם ספודיק, שברוך השם אנחנו זכינו גם להביא לו, של הרב גץ. ספודיק מאוד יפה. ומכל מיני סיבות הוא לא יכל ללכת איתו לכל מקום. והיו אירועים שבהם הוא היה צריך להשיג ספודיק אחר. אז הוא ביקש מישהו, אשתי, ביתו, שהוא רצה דייקה שהיא תכין לו את הכובע הזה. הוא אמר, אני רוצה ספודיק של אנשי רבנו, שהם יכינו. מצאנו איזה מישהי מומחית שיכולה להכין דברים כאלה, אבל לא, הוא התעקש, הוא רצה שדווקא היא תכין. אז באמת היא עבדה על זה עם חברה והצליחו להכין ספודיק. ספודיק לבן, איזה סיפור בפני עצמו שלא נרחיב עליו עכשיו איך הכינו אותו ומה היה, אבל כשסבא לבש אותו אז הוא ראה שבאמת הספודיק קצת קטן על הראש, הוא לא בדיוק במידות. התלבטנו להכין אחד חדש, והוא כמה פעמים שם אותו על הראש, ופתאום בכל כך הרבה התלהבות, כפי שהיה המתאימה לו כל כך, אז באמת הוא פתאום אמר לי, דן, אין לך מושג, הספודיק הזה בדיוק בשבילי. למה? כי הספודיק הזה הוא קצת קטן עליי, ואני בשביל ללבוש אותו, אני צריך לדחוף חזק את הראש שלי בתוך הספודיק. ואז הוא הדגים, הוא לקח את הספודיק בידיים, ודחף את הראש בתוך הספודיק, תוך כדי שהוא אומר, אני צריך את כל השכל שלי לשים בתוך רבנו. זה היה הספודיק של רבנו מבחינתו. שהוא צריך, הוא אמר לי, אתה רואה, יש לי הרבה חוכמות, הרבה דעות, הרבה דברים, ואני צריך את כל השכל שלי לשים בתוך רבנו. אז ככה הוא מאוד התלהב מהעניין הזה, שזה דווקא קשה לו קצת, וזה בלחץ. זה היה מבחינתו משהו מאוד מסמל. והפלא הגדול זה שהוא היה לובש את הספודיק הזה המון פעמים ביום. כמה וכמה פעמים, בטח בתקופה שהכינו אותה, הוא היה פשוט חוזר על הטקס הזה שהוא דוחף את הראש ברבנו. אפילו כמה פעמים בלילה, כשהוא היה צריך לשירותים, היינו איתו בלילות, ואולי יש עוד אנשים שראו את זה, סבתא סיפרה לי שגם איתה, אז הוא היה יכול לקום לשירותים, אבל פתאום הוא היה מבקש ככה גם להתגנב שנייה לסלון, אם אפשר רק לשים את הספודיק ככה לשנייה, לשים את הראש ברבנו. עוד סיפור, זה קטע מאוד חזק שסבא היה לומד הרבה תורה נ"ד בליקוטי מוהר"ן, כמובן עם החברותא הידועה עם סבתא.
ובסוף תורה נ"ד יש קטע מאוד חזק, שהיה תקופה שסבא היה ממש חוזר על הקטע הזה המון, וכל מיני אנשים וכל מיני הקשרים הוא חזר על זה. הוא היה אומר ככה, כן, כמו שרבנו אומר, רבנו מדבר בתורה הזו על כוח המדמה, ורבנו מזכיר את הגמרא שאין אדם דן גזרה שווה מעצמו. למה? כי יכול להיות שזה מהמדמה שלו, והמדמה שלו לא מספיק מבורר, ואז התורה הזו מסתיימת עם משפט שסבא היה חוזר עליו המון. על כן אסור לדון גזרה שווה וכו', אלא אם כן קיבלה מרבו, ורבו מרבו עד משה רבנו עליו השלום מפי הגבורה. ככה המשפט הזה, אני שמעתי אותו ממש עשרות פעמים, איך שבכל מיני הקשרים סבא מאוד מתחיים ממנו. זה שהאדם לא דן גזירה שווה מעצמו, כי לא בטוח שהמדמה שלו מבורר, ולכן הוא צריך לקבל אותה מרבו, ורבו מרבו וכו', עד משה רבנו, שזה הרבה של כל הרבס, מפי הגבורה בעצמה. טוב, זה שני סיפורים קצרים, שאני מרגיש שמשקפים, אנחנו מרגישים שמשקפים נקודה מאוד יסודית שלא מספיק דוברה. שסבא, שכולם יודעים את הגדולה שלו ואת הרחבות שלו ואת באמת פאזל של כן דוגמתו. ובסוף היה לו נקודה מאוד בתוך הפאזל הזה שצריך לדעת אותה ולזכור אותה. שבסוף היה בחינה מסוימת, אני עוד מעט אגיד איך הוא בעצמו ממש הגדיר לי את זה, אבל אומר, סבא גילה את העניין את הכוח הזה של עבודת השם דרך הצדיק. עד שכמעט, לא כמעט, הוא אמר לי במפורש, הוא אמר לי, אם באתי, כל המחלה הייתה רק בשביל לעשות תשובה על העניין הזה, שבאמת אי אפשר לעבוד את השם בלי הצדיק, שזה לא עובר דרך הצדיק, דרך משה רבנו, ודרך כל הצדיקים הגדולים שמבחינתו בסופו של דבר בראשם עמד רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. אז באמת, אז הוא אומר, כל המחלה הייתה שווה רק בשביל תשובה על העניין הזה, שאני אגלה את החידוש הזה, שאני אגלה את הדבר הזה. כידוע, סבא היה לומד ספרי ברסלב עוד לפני שאני נולדתי, ועוד לפני שבאמת מהראשונים שלא ברסלבים שהתחילו להביא את זה, כמו שהוא קיבל את הפרס על זה שהוא הביא את תורת החסידות בכלל לציבור הדתי-לאומי. אז הסבא היה לומד המון את התורות של ברסלב, אבל חל מעבר בשנתיים וחצי האחרונות עם המחלה, שזה היה מעבר מהתורה של הצדיק אל הצדיק בעצמו. אני מצטט ציטוט שיש לנו הקלטה שפעם סבא אמר לנו, הוא אמר, הייתי בעל תורת ברסלב, לא בעל דבקות בצדיק. כי העיקר זה הדבקות. כי עיקר הדבקות, הוא אמר, היא לא התורה, העיקר זה האיש, אני איש פלא, ככה הוא אמר. וזה חידוש גדול שסבא באמת גילה שיש דבקות בצדיק, יש דבקות באיש, לא רק דבקות בתוכן. וגם עוד דבר שראינו תוך כדי הלימוד, ופרופסור צביקה מרק הזכיר את זה גם בהזכרה, שפתאום סבא גם הרבה פעמים שהיו לומדים איתו את הדברים של רבנו, הוא נדרש לשאלה מה רבנו באמת התכוון, מה רבנו רצה, והאם רבנו רצה ככה, אם זו הייתה כוונתו. לא רק מה אני יכול לחשוב בעצמי ולראות אם זה מתלבש בתוך הספר, בתוך התורות, שכידוע התורות הן כתובות בצורה כזאת שבאמת אפשר להלביש הרבה דברים והרבה רעיונות, אלא האם זו הייתה כוונתו, מה הייתה כוונתו באמת. זה היה דבר מאוד חזק. מה רבנו רוצה ממני? האם הוא שמח בזה? האם הוא מרוצה? ודווקא אדם כזה גדול כמו סבא שעובר נקודה כזאת של שינוי כזה, של גילוי, שיש גם את העניין של, בדברי חז"ל הייתי מכנה את זה במילים, אמונת חכמים. אני לא יכול בעצמי לבד, יש גדולים ממני, ואדרבה, אני שם את הראש בתוכם, ואני רוצה להיות חלק מהם, אני רוצה לעבוד דרכם. זה היה דבר מאוד מאוד חזק. יש אבא אחד מהיישוב שהוא בשבת, יומיים לפני שסבא נפטר, הוא הגיע עוד להיפרד מסבא עם
שני בנים שלו, ואני הייתי שם בחדר, הם הצליחו ככה עוד איכשהו לדלות ממנו כמה משפטים. אז היהודי הזה אמר לסבא, רב מנחם, מה נעשה? מה ההנהגות שאנחנו צריכים לנהוג? איך נמשיך? והוא ענה לו, יש לנו את ההנהגות של רבנו. שהדבר הזה לכל מי שמכיר את סבא זה חידוש. חידוש שפתאום יש הנהגות של רבנו, פתאום יש את הכוח הזה. שזה בעיניי באמת מה שנקרא אמונת חכמים. עוד כמה סיפורים קצרים. יש את השיר הידוע, אני רץ ישר לרבנו, שמדובר שם זה המילים שרבי נתן כשהוא הסתלק, אז רבי נפתלי החבר שלו חלם אותו, הוא לא ידע שהוא נפטר והוא חלם אותו רץ, הוא שאל אותו לאן אתה רץ, הוא אמר לו אני רץ ישר לרבנו. ופעם באנו לבית החולים והשמענו לסבא את השיר הזה, והוא מה שנקרא נדלק על השיר לגמרי, והוא כל הזמן היה שר את זה בכל מיני הזדמנויות. אפילו ביקש מאיתנו ממש כשהוא רוצה להיפטר, כשהוא ייפטר אז הוא רוצה שנשיר לו את השיר הזה, הוא רוצה שנחזק אותו עם זה, שיזכור לרוץ לרבנו. ופעם אחת היה שנה אחרי שגילו את המחלה, היה בחנוכה, התכנסנו כל המשפחה, כולם אצל סבא וסבתא, וסבא כבר היה עייף, הוא הלך למיטה והלך לישון. הוא אמר שאני הייתי אמור לנסוע לאומן, והוא ביקש שיעירו אותו לפני שאנחנו הולכים. טוב, אז באיזשהו שלב אנחנו היינו צריכים כבר לנסוע, באותו לילה הייתי אמור לנסוע. ובאנו להיפרד ממנו לקבל ברכה כרגיל, וסבא אמר, טוב, אני רוצה ללוות אתכם. אמרנו, מה פתאום? לא, אני רוצה ללוות אתכם. טוב, הוא התלבש עם הכיסא גלגלים, ליווה אותנו עד לאוטו, אנחנו מכניסים את כל הילדים, אמרנו לו, סבא תחזור, אתה צריך לישון, תחזור הביתה. לא, אני מחכה. והוא נעמד ליד האוטו והתחיל לשיר. אני רץ ישר לרבנו, אני רץ ישר לרבנו. והוא שר, אנחנו אומרים לו, סבא תחזור הביתה, בסדר, אנחנו נוסעים, זהו. לא, טוב, אנחנו לא רואים שאי אפשר להחזיר אותו. אנחנו נכנסים לאוטו, מתנים, ומתחילים לנסוע לאט, וסבא הוא קם מהכיסא והוא מתחיל ללכת אחרי האוטו. אנחנו נוסעים לאט ואנחנו צועקים לו החלון, סבא תחזור הביתה. לא, אני רץ ישר לרבנו. בקיצור, סבא רץ אחרינו, ואנחנו אומרים לו, סבא תחזור הביתה. הוא אומר להם, ואנחנו אומרים לו, הוא אומר לנו, אני לא רץ, אני עף. הוא הלך אחרינו מהבית שלהם, מהבית של סבא וסבתא עד אחרי המכולת, ולא הצלחנו להחזיר אותו עד שהתקשרנו לסבתא שיבואו לקחת אותו, שלא ייתנו לו ללכת. מה זה רץ? הוא בקושי הצליח ללכת, והוא הולך והוא מחייך לנו וצוחק, אני רץ לרבנו. זה היה מחזה שאי אפשר להאמין. אי אפשר להאמין, זה היה ממש, זה היה דבקות הלוואי שהיה לנו משהו קטן ממנה. איך הוא הגדיר את זה באחד השנים, בשנתיים האחרונות כידוע הוא נסע לאומן בראש השנה, וכל אחד שיסביר את ההסברים שלו, אבל מבחינתי הוא נסע, אני לא יודע מה ההסבר, כמובן עם החידושים שלו, וכל דבר תמיד עם חידוש. הוא הסביר והנה פי שניים ברוחך, שאם תראו אותי לוקח, שהוא נוסע לראות שרבנו נפטר, הוא נוסע לראות את הציון, שזה חידוש גדול ונפלא. אבל הוא גם נסע כמו חסיד פשוט, על אף כל ההתנגדות כל השנים. זה דבר שלעצמו, אף אחד לא הזכיר את זה, אבל זה שיהודי יכול כל השנים לנאום, לא לנסוע לאומן, וכמו שיוסי אמר, שבאמת גם כשהוא נסע, הוא אמר לו להגיד את הנאום של איך אפשר לנסוע לאומן, שזה פלא גדול. אבל הוא נסע והוא לא חשש, ודאי לא חשש מה יגידו, וגם זה ראיה, הוא נסע, אין מה להגיד. כל אחד עם ההסבר ומה שהוא יעשה עם זה, והוא נסע וזה היה לו מאוד חזק. ובשנה הראשונה שהוא נסע, הוא דיבר פעם אחת בפני היינו שם חלק מהמשפחה ותלמידים, אז הוא הסביר שכתוב באריזל שהקדוש ברוך הוא שולח צדיקים בכל דור, שהם מרפאים את הדור, הם גואלים את הדור, הם המשה רבנו של הדור. ואז היה לו חידוש גדול, הוא אמר שהרב קוק הוא היה הצדיק של הדור הקודם, ורבנו רבי נחמן זה הצדיק של הדור הנוכחי. שזה היה חידוש גדול מאוד.
ובאמת בהקשר הזה הרבה פעמים הוא דיבר בכל מיני מקומות שרבנו זה המלאך, שהקדוש ברוך הוא שולח מלאך לפנינו, שילך לפנינו, רבנו זה המלאך. הוא היה חוזר בהזדמנויות שונות על הפסוק, אל תמר בו, אל תמר בו, לא להמרות את פי המלאך. כבר אני לא יודע מתי, אבל בערך שנה לפני שהוא נפטר, יום אחד באחד הפעמים שלמדנו, אז התחדש לו שזהו, שהוא אמר לי, דן, עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה יהיה הנוסח של המצבה. כמובן זה היה מאוד קשה לשמוע את זה, וניסים להגיד לו שטויות וזה, אבל הוא לקח את זה כמובן כדרכו ברצינות. הוא לא פחד מהמוות, לא פחד לדבר עליו. ואז הוא אמר באחד הפעמים, באותו פעם הוא אמר לי, אני רוצה שיהיה כתוב רק את השם שלי, בלי הרב, בלי כלום, שיהיה כתוב רק משפט אחד. כסף להיות תלמיד של רבנו. הוא אמר, איך אפשר לכתוב, היה תלמיד של רבנו, אני לא יכול, מי יכול להגיד על עצמו, אבל אני רוצה שיהיה כתוב, כסף להיות תלמיד של רבנו. באמת, אחרי זה השתנה, הוא התקשר לנו כמה פעמים בעניין המצבה, להגיד לנו לרשום בדיוק את הנוסח שיהיה בדיוק רשום, ובאמת רשמנו, העברנו את זה לשיבי, למפקד, ובעזרת השם זה גם מה שיהיה. אבל באמת בסוף הוא שכלל את הנוסח, הוא אמר שהוא רוצה שיהיה כתוב בגדול, רצה לרוץ אל רבנו, ומתחת לזה קצת יותר בקטן, ולטבול במימי הזוהר דבוצינה קדישה, ומתחת לזה וללכת בעקבות הרב. כך שבאמת זה היה הצדיקים הגדולים שסבא היה קשור אליהם, הרב והרשב"י ורבנו הקדוש, שמבחינתו זה היה בסופו של דבר השפיץ. ושוב פעם, איך שאני מבין, לא בביטול האחרים, אלא כדרכו הוא אסף את כולם, הוא אסף את הדברים, והלך מדבר לדבר ואסף, ובסוף הוא אסף את הכל אל רבנו. ככה זה היה התחושה שלנו, כל דבר שהוא דיבר איתנו זה היה נהיה רבנו, ומי שהיה בסביבה ראה שזה פלא גדול שסבא כל הזמן ורבנו ורבנו ורבנו, ואנחנו מגיעים, אז הוא אומר, הנה הגיעו אנשי רבנו, ועכשיו אני צריך להתוועד עם אנשי רבנו. ובאמת אנחנו הרווחנו הרבה מהעניין הזה שאנשי רבנו היינו השותפים שלו, אז יכולנו הרבה להגיע אליו, לדבר איתו וללמוד איתו ולהתחיות איתו שעות בטלפון ובלימוד עצמו ובתקוע ובכל מיני מקומות, בבתי חולים, בלילות. זה היה דיבורים מרבנו, ממש כפשוט, כמו חסיד פשוט. מי שמכיר, אז גם באמת בעבר, לפני 7-8 שנים, אז סבא לא היה לו כל כך קל עם הדרך שאנחנו עברנו, ובסוף הדברים כל כך הומתקו, והאהבה גדולה שהייתה בינינו, אי אפשר לתאר, ממש תחושה מאוד נפלאה. באמת בשנתיים האלה גם סבא נסע לרשב"י בל"ג בעומר, כמו חסיד שנוסע לרבו. ידוע תמיד שפרופסור ליבס, החבר הכל כך יקר של סבא, תמיד היה נוסע לרשב"י בל"ג בעומר, ותמיד הוא היה אומר לסבא, בוא תיסע איתי, אני רוצה שניסע ביחד. סבא היה אומר לו, אני צריך ללכת ללמד. סבא בעצמו היה מספר את זה המון פעמים. אני צריך ללמד בעתניאל בל"ג בעומר, ואני צריך ללמד, ויהודה ליבס היקר היה צועק עליו, מה אתה מלמד בל"ג בעומר? כל השנה אתה מלמד זוהר, בל"ג בעומר נוסעים אל רשב"י. אבל סבא כדרכו כל השנים היה מלמד כתמיד, זה היה העניין שלו. ובאמת גם זה השתנה. ראו איזה פלא, בשנתיים האחרונות סבא לא הלך ללמד, סבא נסע לרשב"י. לפני שנתיים זה היה במוצאי שבת, אז אני והוא היה לנו נסיעה משותפת, זכינו לנסוע לכל השבת, היינו בחדר פיצי קטן בישיבת בני עקיבא, באיזה חדרון קטן מול בית המדרש שמה. כל השבת למדנו מרבנו, והיה התחזקות כזאת, פתחו לנו את כל השערים, וסבא היה באורות, כל הזמן הוא דיבר מזה. וככה גם שנה אחרי זה הוא נסע לרשב"י. וכאן דרך אגב, למי שיש לו, כאן ודאי שאין את כל הסוגיה של חוץ לארץ, אז לנסוע לל"ג בעומר. לכן גם ההילולה בתקוע, סבא מאוד הקפיד שאם עושים הילולה, אז היא לא תהיה במקום חס ושלום לנסוע, שזה לא יגרום לאנשים לא לנסוע לרשב"י. לכן הוא רצה שההילולה בתקוע תהיה במוצאי ל"ג בעומר, אבל בליל ל"ג בעומר, יחד עם עוד רבבות עם ישראל, אז נוסעים לרשב"י. נוסעים להיות חסיד פשוט שנוסע לרב, נוסע לצדיקים. אפילו, וזה בעצמו שינוי, מי שמכיר את היחס של סבא לקברי צדיקים ולרשב"י,
אני זוכר לפני כמה שנים, לפני המחלה, כשהיינו ברשב"י בסיום, שעשה נטיה, ושהיה שם חלקה לאחד הנכדים, וסבא לא יודע כל כך מה הוא עושה ברשב"י, מה הוא עושה, מה עושים בקבר של צדיק. אבל בשנתיים האלה מי שהיה איתו, ובאומן מי שהיה איתו, ראה מה עושים בקבר של צדיק. ראה שיש בן אדם כזה גדול, שהיחס שלו בנקודה הזו ממש משתנה. היה סיפור מאוד חזק, ממש חודשיים בערך לפני שסבא נפטר, לפני כ3 חודשים. שהיה כמה ימים, בעצם זה לא, אני לא זוכר בדיוק מתי, שהיה את הניתוח, כשסבא נפל והוא היה צריך לעבור ניתוח ברגל. היה שם המון סיפורים מאוד מאוד נוראים, אבל אחד הדברים זה שסבתא, הוא ביקש שסבתא תעשה לו איזה פתיחה בליקוטי מוהר"ן, והיה פתיחה מאוד נוראה, מאוד מאוד נפלאה. היה איזה סיפור שלם שהיא הקריאה לו, והיא לא יכלה להקריא לו, ואחרי זה היינו, הוא מאוד מאוד, ממש הוא ראה השגחה נפלאה עם הפתיחה הזאת, ואחרי זה העלים לו את כל הכאבים, ומרוב שהוא התלהב מזה, הוא דיבר עם פרופסור ליבס בטלפון. הוא חזר על זה הרבה פעמים, אחרי זה הוא סיפר את זה להמון אנשים. יש לנו גם הקלטה שהוא מספר את זה. אז הוא סיפר לפרופסור ליבס איזה פתיחה הייתה לו, ואיך אחרי זה נעלמו לו הכאבים. אז הוא סיפר לי איך יהודה ליבס היקר, הוא צועק לו בטלפון, מי יכול לכפור בכוח של הצדיק? וסבא סיפר את זה כל כך הרבה פעמים בהתלהבות כזאת, שככה הוא ראה, ככה ליבס אמר לו, ובאמת איך אפשר לכפור בכוח של הצדיק. אז באמת זה דבר שלא יאמן. זה פלא גדול. ואנחנו מרגישים שזה נקודה מאוד חזקה בתוך הפאזל הזה של סבא היקר. נקודה של אמונת חכמים, שעם כל הגדולה והרעיונות המיוחדים שלו וההשראה המיוחדים שלו, היה לו גם את הבחינה הזאת של להכניס את הראש ברבנו. לשים את כל השכל שלי בצדיק, ולהתחקות אחרי התורות שלו, ולנסות לחפש מה הוא רוצה ממני, ואיך הוא מוביל אותי, ואיך אני מקיים את העצות שלו. וכמו שהוא אמר לנו פעם גם, הקלטנו את זה, זה היה באחד הפעמים, אז הוא אמר לנו, הוא צעק את זה, זה ברוך השם עוד יש לנו הקלטה, שהוא אומר, אני יכול לעמוד בכל קרן זווית, ולצעוק, תלכו לברסלב, תלכו לברסלב. איך אני עושה את זה? איך אני אומר? ובאמת הרבה פעמים זה היה ככה בסוף, הוא אמר לנו השלום, הוא דיבר על השלום, שכל החיים הוא לחם לשלום, אז בסוף הוא היה אומר השלום של רבנו. כשהוא הלך לפגוש את ביבי, הוא התקשר אליי יום קודם, דן, מה אומרים לביבי, איך מקרבים את ביבי לרבנו? בקיצור, היה הרבה דברים בעניין הזה. ואנחנו הרגשנו שאנחנו צריכים למסור את המתנה הזאת למי שרוצה. ובעזרת השם, שנזכה להמשיך באמת לחפש, ללכת להיות תלמידים, ולרוץ ישר לרבנו.